אל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, גלוי לי וידוע לפניך שיעקב אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים, וכשהשלימו אותן 7 השנים והגיע זמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר עד מאוד, והודעתי לבעלי ומסרתי לו סימן שיכיר ביני לבין אחותי, כדי שלא יוכל להביא להחליפני. לאחר מכן ניחמתי בעצתי וסבלתי את תאוותי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה, ומסרתי לאחותי את כל הסימנים שמסרתי לבעלי, כדי שיהיה סבור שהיא רחל ולא עוד, אלא שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עם אחותי והיה מדבר עמה והיא שותקת, ואני משיבתו על כל דבר ודבר שלא יכיר לכל אחותי. וגמלתי חסד עמה ולא קינאתי בה ולא הוצאתי לחרפה. ומה אני, שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי. אתה מלך חי וקיים, רחמן, מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש והגלת את בניי? מסיים המדרש, מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומן. הדר גולדין לא שב. הדר גולדין טרם הובא לקבר ישראל. אנו מחויבים לו. אנו מצווים על כבודם של ישראל וכבודם של חיילי צה"ל, כי לא ננוח ולא נשקוט עד הבאתו של הדר לקבר ישראל. אני מבקש להזמין את חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש ממפלגת כחול לבן לשיחה עם אמו של סגן הדר גולדין, השבוי עדיין בעזה, דוקטור לאה גולדין, על זעקת האם בתפילת ושבו מארץ אויב ושבו בנים לגבולם. בבקשה. לאה, אני רציתי להתחיל בלומר לך, אולי אף פעם לא אמרתי לך אחרי כל השנים האלה, וגם לכל מי שצופה בנו וצופה בנו בעיקר, כשאנחנו בעצם מציינות יחד את רחל אמנו, משהו שבעיניי את מסמלת יותר מכל. רחל אמנו מענה להינחם, ומתוך החוסר קבלה שלה, בעצם אנחנו מבינים את התקווה הגדולה שישובו בנים לגבולם, ישובו מארץ אויב. אני חושבת שההשראה והתקווה שאת נותנת, וזה לא אמור להיות התפקיד שלך, זה אמור להיות התפקיד שלנו, של כל מי שצופה בנו, בטח ובטח כל האימהות שצופות בנו, אבל ההשראה והתקווה שאת נותנת לנו בהובלת המאבק להשבת הדר והשבת הבנים בכלל, זה בא מאותו מקום שנותן לנו את התקווה שישובו בנים לגבולם. ואני באופן אישי לא יודעת מאיפה את מוצאת את היכולת לעשות את זה, זו לא אחריותך, אבל אני מעריכה מאוד את ההובלה שלך כאימא, כאימא של הדר. אני רציתי אולי שתחלקי עם כולם, כי אני יודעת שסיפרת לי כמה פעמים את התפקיד הזה שקיבלת על עצמך, במסגרת שאר התפקידים שהיו לך בחייך. כן. האמת היא שבאחת הפעמים פתאום הבנתי בעצמי את הסיפור האישי שלי, כי לקבל כזה תפקיד זה קצת לא מתוכנן, ובורא עולם קובע לנו. אבל בלשון בני אדם אמרתי שאת התפקיד הראשון שלי, את הקריירה הראשונה, בעצם ההורים שלי קבעו. אני בת לצורדי שואה שלא הספיקו ללמוד בחיים שלהם, אז אנחנו בעצם הדור שהגשמנו את החלומות שלהם, והייתה לי ברירה להיות או רופאה או עורכת דין או מהנדסת, אז נהייתי מהנדסת. לימים, כשכבר היו לי 4 ילדים,
באומץ רב החלטתי להיות עצמאית. פגשתי את תקרת הזכוכית, מה שאומרים, ובעצם בחרתי בעצמי, בקריירה שלי, להיות יועצת בתעשייה, בתעשייה בכלל ובאקדמיה ללמד, מה שנתן לי באמת הזכות לעשות מה שאני רוצה, זאת אומרת, בלי בוסים על הראש. ומה שקורה לי עכשיו, בשש וחצי שנים האחרונות, אני באמת מבינה שזה פרויקט של הדר, ובעצם הדר בחר לי את הקריירה השלישית. ואני צריכה לעמוד בציפיות מאוד גבוהות. אז פועלך, אליה, כמו שאמרתי, זה שהציפיות הגבוהות, ואת נושאת אותן בשם כל עם ישראל, אולי גם כמו רחל אמנו, בעיניי, עושה עבורנו את התפקיד המאוד חשוב הזה, ואין לנו את הזכות לעמוד מהצד. אני בכל אופן מחויבת בכל דרך, אבל אני חושבת שלכל אחת ואחד, גם שצופים בנו כרגע, יש את היכולת בדרך שלו לנקוט בפעולות, במעשים, לא רק בדיבורים, בטח לא רק בתפילות, לעשות מעשים, כיוון שאני חושבת שמדובר פה בשיבת העם לארצו, ואנחנו גם יושבות במקום שמדבר הרבה מאוד על ריבונות. וגם בחץ השחור, כשאנחנו עומדים שם בכל יום שישי ביחד עם תושבי עוטף ישראל, שיודעים היטב ריבונות גיאוגרפית מהי, חשוב מאוד לדבר גם על ריבונות תודעתית. ודווקא לזכרה של רחל אמנו, ודווקא במקום שבו את לקחת על עצמך את התפקיד הקשה מנסו הזה, אני קוראת לכולם להצטרף לפועלך, ולא רק לגיבוי ולחיזוק. ואני הייתי רוצה לשמוע ממך, מה את מצפה ממי שצופה בנו, צופה בנו? כן, מה אני מצפה? בתור משפחה נורמטיבית, שכל כל האנשים במשפחה שלנו הם קצינים חוץ ממני, אני הרמטכ"ל. אנחנו בעצם אנשים שהתרגלנו לעבוד עם המערכת. עם המערכת, וכמו שהבטיחו כנראה למשפחות קודמות, גם לנו הבטיחו שיחזירו לנו את הדר. באותו לילה, באותו מוצאי שבת ארור, הבטיחו לנו ש... והרב פרץ, הוא שהיה יושב ראש בית דין שקבע את שהדר חלל, שהוא ערב להשבת הדר לקבר ישראל. ומאז אנחנו כבר שש וחצי שנים, והאמת היא שכבר לפני, אחרי שנתיים, בעקבות ההסכם הטורקי שהוציאו את הדר ואורון, אורון שאול גם כן נמצא לצערנו בעזה, כמו שהבטיח ראש הממשלה, על כל הסכם של שיקום שדרוג עזה, דבר ראשון, תנאי, pre-condition, הוא השבת הבנים, וזה לא קרה. ובעצם נוצר פה מין משבר אמון, שכנראה ככה חינכו אותי, שכשנמצאים בסיטואציות כאלה, לא מרימים ידיים, אלא פשוט חוזרים למקורות ואומרים, אם אין אני למי לי. וקרה לי כבר כמה פעמים, הפעם האחרונה הייתה בדוקטורט שלי, באותה סיטואציה. והאמת היא שהמשפט הזה יצא לי לפני ראש השנה, כשהרמטכ"ל צלצל לי לאחל שנה טובה. והוא קצת נחרד. אמרתי לו, אם אין אני למי לי עכשיו. כל זה במחשבות של השנתיים האחרונות, כשאני מסתכלת סביבי, ואני לאה גולדין, דוקטור לאה גולדין, גדלתי בעולם מקצועי גברי לחלוטין. באמת, תעשייה ביטחונית, תעשייה גברית. ואני מסתכלת סביבנו, ובעצם כל בעלי התפקיד שצריכים להחזיר לנו את הדר ואת אורון ואת האזרחים, כולם גברים. ואני אמרתי לעצמי שהחלום שלי זה להקים כוח נשי. עכשיו, כוח נשי, כי נשים מבינות בעיות. קודם כל, נשים מביאות את החיילים והחיילות. עם כל הכבוד לגברים, הן מביאות אותם לעולם. ואמרתי, אני החלום שלי זה כוח נשי. כוח נשי עם כל האנרגיות הנשיות שיודעות לפתור בעיות. ולא להמציא בעיות איפה שאין בעיות. והדבר הזה, להתחזק אצלי דווקא עכשיו, לקראת רחל אמנו,
שבאמת אני חושבת, ואני קוראת פה לכל הנשים, אמאות, או כל אחת שמחשיבה את עצמה אישה, שיצטרפו אלינו כדי לחבר, כדי לחבר כוחות, וכדי באמת להביא פתרון להשבת הבנים. עכשיו, זה לא רק השבת הבנים, זה להביא את הערכים למקום הנכון. וזה החלום שלי, ופה אני פונה באמת לכל הבנות, לכל הבנות. ואני מאמינה שכל אחת יכולה מהמקום שלה לעשות משהו ולהשפיע. והדבר הזה יכול להצטבר להמון המון כוח ויכול לפתור את הבעיה. וזה המקום שאני אמרתי, ואמרתי את זה גם ככה בחצי פה לאנשים המובילים. אני רוצה להקים את הצבא שלי, צבא אנשים. לא פוליטי, לא פמיניסטי, לא שוביניסטי, לא כל הגדרה לועזית אחרת. פשוט נשים. ואני מקווה שבעקבות השיחה איתך, ואני חושבת שאת דוגמה נפלאה, כאילו מדברים עליי, אבל אני כאילו בכוח המקצועיות הגעתי לאן שהגעתי, אבל אני חושבת שאת היום כחברת כנסת, באמת, ואני מכירה את ההתלבטויות ועם כל תהליך מערכת הבחירות המסובך שעברנו, באמת לרצות להיות במקום שמשפיע, פשוט משפיע. את ביכולות שלך המדהימות, ואני יודעת גם כמה את משקיעה וכמה את זוכה להערכה. לא נדבר על הדברים הלא טובים שקיימים באזורים האלה. ואני מאמינה שביחד אנחנו יכולות לנצח. אני אגיד, אולי אפילו יותר מיכולות לנצח, אני מרגישה תחושת אחריות מאוד מאוד גדולה וגם תחושת דחיפות. שלאורך השנים שאנחנו ביחד, ואני מלווה אתכם 4 מתוך 6 שנים כבר כמעט, שזה זמן לא יתואר. לאורך כל השנים הללו, אני חושבת שתחושת הדחיפות הולכת וגוברת מתוך דאגה אמיתית ומחויבות אמיתית שלנו, ואני בהחלט מצטרפת לקריאה שלך לכוח נשי, לערבות ההדדית של החברה הישראלית. לשיקום של המילים האלה, ערבות הדדית ותדע כל אם עברייה, שאנחנו כולנו חתומות עליה וחותמות עליה ומונעות ממנה, והיא לא ברורה מאליה, בכלל לא. הערבות ההדדית הזאת שהולכת ונסדקת, ורואים אותה גם בעת הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, על כל אתגריה. אני חושבת שיש לנו אחריות מאוד גדולה, אחריות להבין את המושג הזה, הדדיות. אנחנו מדברים עליו הרבה מאוד בהקשר של הטיעונים שלנו אל מול הדין הבינלאומי, הדדיות, אל מול המקרה ההומניטרי של ההכרח להשבת הדר ואורון, וגם האזרחים, אברה ואישם, ביחד איתם. אבל ההדדיות הזאת היא הבסיס לכל החוזה החברתי בינינו, לא רק לדין הבינלאומי, לכל החוזה החברתי בינינו. אני חושבת שהקול הצלול שלך, שמאיר אותנו, מאיר את החברה הישראלית, ופועל, אני מאמינה ומתחייבת ומחויבת גם להשמיע את קולי ואת פועלי כדי שבאמת ישובו בנים לגבולם מארץ אויב. ולא כי זאת האחריות שלך, אני שוב חושבת שההוקרה שלנו, שלנו החברה הישראלית כולה, לא רק האימהות, להובלה שלכם כמשפחה ושלך כאימא. ומכאן אני קוראת לכולן ולכולם, לכל מי שצופה בנו כעת, להצטרף לעשייה, לפועלך, לאה, להובלה שלך, כדי שישובו בנים לגבולם. כיוון שהערבות ההדדית חייבת להיות כזאת שכולנו מחויבים לקדם את הנושא הזה ביחד. אני רוצה לקחת את הדברים מכאן, כי אני חושבת שערבות הדדית זה משהו שהוא מאוד, מאוד טבעי, אצל אנשים, והוא מאוד טבעי אצל האימהות, והוא מאוד טבעי אצלנו, ואין לנו אגו, פשוט אין לנו אגו. אני לא יודעת איך זה קרה, אבל אני רואה בכל יום כמעט אגואים. גם רחל אימנו ידע שאין לה אגו. כן, עכשיו, במצב כזה אנחנו פשוט צריכים להתאחד, לשלב כוחות, ולהגיד בקול רם ובקול חזק, הבנים הביתה. פשוט הבנים הביתה. אני חושבת שאין דבר יותר מובן מאליו. והפעולתנו לשבת הבנים היא רק צעד ראשון בשבת כל הערכים של שקר ואמת, של אמון,
של חסד של אמת, כל הדברים שעליהם גדלנו זה רק צעד ראשון, כי המילה הביתה היא מעבר להשבת הבנים, זה הביתה לחזור למי שאנחנו, ומי שאנחנו בזכות ולא בחסד, כי את הזכרת את העניין ההומניטרי, וזכיתי בזכות אבא שלך היקר, פרופסור ארווין קוטלר, להופיע במועצת הביטחון של האום, ואחר כך הופעתי שם בנקייס משפטי, שהראה שבעצם השבת הבנים, עד שהם לא חוזרים, החמאס נמצא במצב של הפרת הדין הבינלאומי. ובתור שכזה, אין לו שום זכות לקבל סיוע הומניטרי, וחמור מזה, גם אלה שנותנות, היד הנותנת היא גם חלק מההפרה, אם היא לא מתקנים את המצב. ואני מרגישה שבעצם מה שקורה לנו, זה בעצם להילחם על הזכויות של הילדים שלנו, על הזכויות של החיילים שלנו, על הזכויות של האזרחים שלנו. כי מי שנמצא בעזה זה שני חיילים, אדר גולדין ואורון שאול, אברה מנגיסטו, אזרח מהעדה האתיופית, ויש לנו את אישם הסייד מהעדה הבדואית. יש לנו כאן את הפרצוף של מדינת ישראל. אז זה נורא נחמד להיות הומניטריים כלפי עזה, הומניטריים כלפי הפלסטינים, לתת להם טיפולים רפואיים, הכל בסדר גמור, אבל אנחנו גם צריכים לקבל את הזכויות שלנו כצעד בונה אמון. זה בכלל לא חוכמה להיות הומניטרי ולתת, ובעצם להיות במצב שאתה מפר חוק של עצמנו, אני אהיה חכמים. ובכך את באמת מהדהדת את העיקרון הזה, עיקרון ההדדיות, שהוא עיקרון בסיס בדין הבינלאומי, אליו התייחסתי בעצם קודם. כל המערכת קורסת עם עיקרון ההדדיות קורס, יחד עם המערכת כולה. ולמה? כיוון שאם אנחנו לא מתעקשים על השמירה של ההדדיות הזאת, של הסיוע ההומניטרי, והסיוע ההומניטרי של מדינת ישראל הוא השבת הדר ואורון, שני חללים ושני אזרחים, אברה ואישם. זה הצורך ההומניטרי של מדינת ישראל. אין לנו צרכים הומניטריים אחרים שאנחנו זקוקים לו מהצד השני. ונכון אמרת, לאה, שלא רק הדרישה הזאת, היא לא רק כלפי מי שמחזיקים בהדר, אורון, אברה ואישם, אלא בקהילה הבינלאומית שחייבת, מחויבת כנאמנה של העקרונות הללו, של הזכויות הללו, ושל הסיוע שמכוח אותו דין הן מעניקות, מחויבת לדרוש דין וחשבון ואת ההשבה בצורה הדדית, כיוון שסיוע הומניטרי יכול להמשיך ולהתקיים אך ורק אם ההדדיות ממשיכה להתקיים. עברנו קצת באמת לטיעונים המשפטיים, אבל אני רוצה לחזור להובלה שלך כאימא. ולהתחבר חזרה באמת ליום שאנחנו מציינים אותו, ואולי ממני לומר שבזכותך, כמו שבזכות רחל, נזכה ובזכות פועלך, לא רק להשבת הבנים מארץ אויב ושבו בנים לגבולם, אלא באמת לצעד ראשון בונה אמון גם כלפינו פנימה, לתוך החברה הישראלית. בדיוק. אני ממש מסכימה, כי את יודעת 6.5 שנים זה המון, ובכל המפגשים שלנו בחץ שחור, עם האנשים הנפלאים של העוטף, שתכף אני אתייחס אליהם, בעצם אני מגלה את הדברים שלימדו אותנו כל הזמן, וכמובן הדר השאיר בכתבים שלו במסילת ישרים, שבעצם זה לא להגיע למטרה, זה הדבר החשוב, זה הדרך. והדרך שאנחנו עוברים, בעצם עוזרת לנו להתחבר לעם ישראל בחזרה, מהמקום הכי נכון, מהמקום של אמונה, מהמקום של אמון, מהמקום של ערבות הדדית. ואני חושבת שהדוגמה ומופת לכל מה שאנחנו עושים, זה החיבור שלנו לתושבי הדרום, שבכל יום זוכים להתקפות, אם זה לא טילים, זה בלוני נפץ. וכפי שאת לימדת אותי, בעצם השבת הבנים זה בעצם case study, זה מקרה בוחן, שיש לנו את כל התבלינים וכל הפרמטרים עליו, וברגע שנעשה את זה, וזה קל, זה קל, כי זה לא עולה כסף, אפשר לעשות את זה מחר בבוקר, תמורת התשלום הבא לעזה, בסדר? מאות מיליוני דולרים נכנסים כל יום בחסות ובעזרת ישראל. וברגע שנלמד לעשות את זה, לפעול כך, על פי הדין הבינלאומי ועל פי זכויות אדם, אנחנו מיד נדע לפעול גם בדברים
אחרים שהם אולי נראים טריקים קצת, אבל הם מאותו מקור. כי בסך הכל, אני חושבת שכמדינה שאנחנו חיים במקום שכל יום רוצים להשמיד אותנו, אז בלי מערכת ביטחון, בלי חיילים, אנחנו פשוט לא נהיה. אז חייבים לחזר לנו את הבנים, כי זה גם מקרה בוחן פנימה כלפי ההנהגה שלנו. אפשר להגיד את כל המשפטים, תדע כל הם עברייה, אבל בסוף זה הקיום שלנו. זה הקיום שלנו, ומה שאנחנו מייצגים זה מאבק על הזכויות שלנו, זה מאבק נגד טרור, כי יש פה טרור נגד משפחות. בעצם חובה שלנו זה להשיב את הילדים שלנו לקבר ישראל. אז בעצם עכשיו יש לנו טרור קבוע נגד המשפחה שמונעת, וזה בדיוק הדין הבינלאומי, זה אותו דבר, זה אותו דבר. פשוט, הוא פשוט כי גם זה קצת נפלא, באמת אני לא מצליחה להבין איך הגענו לזה בכוחות עצמנו, להביא את זה לידיעת האנשים ולידיעת כוחותינו, כן? עכשיו רק צריך פשוט לפעול, יש ארגז כלים מדהים שהבאנו לפתחם של כל הרשויות, ופשוט צריך לשכנע אותם לעשות, do it. ואני שוב חוזרת לעניין של כוח נשי, כי אני חושב שאנחנו מאחורי כל גבר יש אישה, אז כל הקלישאות האלה, זה לא מעניין אותי שהן קלישאות. עכשיו אני רוצה את כל הכוחות האלה לשלב ביחד כדי לפעול להשבת הבנים. אז קודם כל, אני חושבת שהיום הזה הוא חשוב, והוא מהווה גם הזדמנות מאוד חשובה שיש לנו כאימהות לזכור ולהזכיר. אני חושבת שזה תפקיד מאוד מאוד חשוב של כולנו. ופה אני פונה באמת שוב לכל האימהות, בהערכה שאתם צופות בנו הערב, אבל בקריאה לפעולה, בהנאה לפעולה. כי לזכור ולהזכיר, זיכרון זה לא משהו פסיבי. להזכיר, גם כשאנחנו אומרים באמירה שלנו never again, זו אמירה פרוספקטיבית. כדי שמשהו לא יקרה שוב, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד פעילים. ובנושא הזה אנחנו זקוקים באמת לכל הקולות האפשריים, להדהד את ההכרח, להתחבר ולאתגר את התפיסה, את הפרדיגמה שתאפשר לנו באמת להבין את הריבונות התודעתית הזאת, שאומרת גם לנו יש זכויות, והזכויות ההומניטריות של מדינת ישראל היום הם בהשבת הבנים. אז תודה לך, ותודה לכם. תודה רבה לך, ותודה לצופים. תודה לכם.